עם שחר המראנו לקזבלנקה שבמרוקו, יעדנו הראשון בטיול. מיצרי גיברלטר שעברנו במהלך הטיסה. לאחר כ5 שעות נחתנו בקזבלנקה. נוף נשקף לאורך הים בדרכנו לעיר. יעדנו הראשון היה כיכר העירייה ההומה ומלאת היונים. ברברים שהיו בכיכר בלבוש מסורתי, בעיקר בשביל צילומים. מהכיכר הלכנו למלח של העיר, שהוא הרובע העתיק מוקף החומה. אחד משערי הכניסה למלח. השוק ההומה שנמצא בתוך המלח. פינה שקטה בתוך המלח הצפוף שבעיר. את היום השני בטיול פתחנו במסגד חסן השני. זהו מסגד ענק ומפואר שנבנה בין 1986 ל-1993. המסגד הוא השני בגודלו בעולם אחרי מסגד במכה, וצריחו הוא הצריח הגבוה ביותר בעולם ומתנשא למעל 200 מטר. פנים המקדש המפואר. קומת הטהרה שנמצאת בגומה התחתונה של המסגד. מהמסגד נסענו אל בית הכנסת בית אל, שהוא בית הכנסת המרכזי של העיר קזבלנקה. בבית הכנסת קיבלנו הסברים מגבי ומראש הקהילה על תפקידו ליהדות קזבלנקה. מבית הכנסת שמנו פעמינו לכיוון העיר רבת, בירת מרוקו. היעד הראשון שלנו ברבת היה כמובן ארמון המלך המפואר שראינו רק מבחוץ. השומרים בכניסה לארמון המלך. מהארמון המשכנו למוזיאום על שם מוחמד החמישי, שבו קבורים מלכי מרוקו. לצידו של המוזיאום נמצא המסגד הלא גמור של אבן מנסור.
מהמוזיאום המשכנו לקסבה של אודיה מוקפת החומה, שער הכניסה לקסבה. הקסבה שופצה, נצבעה בלבן והפכה לאתר תיירותי מושך. הקסבה בנויה על צוק אסטרטגי שחולש על שפך הנהר בורג-רג. שפך הנהר בורג-רג שמפריד בין חלקי העיר. את הבוקר השלישי לטיול פתחנו בנסיעה ארוכה לכיוון הרי הריף. האזור בו נסענו הוא ירוק וחקלאי ברובו הגדול. בהפסקת אוכל בצהריים למדנו על יכולות המלצר במזיגת תה. לאט לאט הנוף הפך יותר הררי ובעיקר מטעי זיתים. בשעות אחר הצהריים הגענו לעיירה שפשוואן, הצבועה ברובה בתכלת. את הסיור בעיר התחלנו בכיכר המרכזית בעיירה ובמרכזה עץ ארז ענקי. בכיכר להקות מקומיות ששרו בעיקר לתיירים ממיטב המסורת המקומית. סביב הכיכר היו רחובות הומים מקונים. וגם סמטאות נסתרות. לקראת ערב חזרנו למלוננו הכפרי שליד העיר. את היום הרביעי לטיול פתחנו במעיין המרכזי שנותן מים לעיירה שפשוואן. המעיין משמש גם לקירור תפוזים לפני שעושים מיץ. בדרכנו מהמעיין במורד העיירה שוב נפגשנו בסמטאות הציוריות של העיירה. מהעיירה הציורית יצאנו לכיוון דרום אל העיר פז. האתר הראשון שביקרנו בדרך היה קברו של רבי עמרם בן דיוואן, שלא ביקרנו בו אתמול כי היה סגור. בן דיוואן הינו אחד הצדיקים במרוקו ורבים עולים לקברו.
מהקבר המשכנו בנסיעתנו, ולקראת אחר הצהריים הגענו אל שרידי העיר הרומית העתיקה ולובוליס. ולובוליס הייתה העיר הרומית הגדולה ביותר והמרכזית ביותר במרוקו. גם חסידות מסתבר מצאו משכנם בוולובוליס. שער העיר. הכתובת על שער העיר. אחת מרצפות הפסיפס בעיר עם סיפורי המיתולוגיה הרומית. מהעיר העתיקה המשכנו בדרכנו לעבר פז, אליה הגענו בשעות הערב. את הבוקר פתחנו בתצפית על העיר פז ממבצר ששמר על העיר בעבר. פז היא הבירה הדתית, התרבותית והרוחנית של מרוקו, והיא אחת הערים המקודשות ביותר באסלאם. מהתצפית נסענו לבית מלאכה למוצרי חיימר שונים. כל העבודה היא עבודה מסורתית ידנית. השלב הראשון הוא הכנת חומרי הגלם למוצרים השונים. ייצור מוצרים באובניים. צביעה ידנית של מוצרים אחרי שריפתם. הכנת אבני פסיפס. המוצרים הסופיים בהם שולחנות יפהפיים עשויים פסיפס. מבית המלאכה נסענו לבקר בעיר העתיקה. בעיר העתיקה מגוון גדול של חנויות ובתי מלאכה זעירים. חנות למנורות. חנות ומפעל לכלי כסף ונחושת. בעל מלאכה לכלי נחושת. מפעל לייצור וצביעת אורות. הריח ניסה למרחוק. בית מלאכה לייצור בדים. את הסיור בעיר העתיקה סיימנו במבט על ארמון המלך שבעיר. מהעיר העתיקה המשכנו אל בית הקברות היהודי הצבוע לבן ומתוחזק למופת.
אחת המטיילות אף מצאה בו את קבר סבתה. את היום המרתק בעיר סיימנו בערב של אוכל ופולקלור מרוקני. אפילו גבי הראה את כוחו בריקודי בטן. את הבוקר פתחנו בנסיעה ארוכה באזור הכפרי של האטלס התיכון. לקראת צהריים הגענו לעיירת הנופש ואתרי הסקי עירפן, שמזכירה אווירה אירופית. האריה הבוכה הוא סמלה של העיירה. בהמשך הדרך עברנו ליד חוות קופים שחיכו כמובן לאוכל שלנו. מחוות הקופים המשכנו בדרכנו במורד הרי האטלס התיכון דרך יערות ארזים ואלונים. מולנו הופיע שרשרת הרי מול האטלס המושלגים. האורך של האטלס הוא בערך משהו כמו בערך 5 פעמים מדינת ישראל. רק האטלס. תחילתו של מדבר סהרה היבש והרי מול האטלס ברקע. קניון נהר הזיז השופע במים וצמחייה הוא אחד הקניונים הגדולים של דרום מרוקו. סוף סוף מגיעים למלוננו שבלב המדבר ליד העיר עירפוד. השכם בבוקר, עדיין בחשיכה, שמנו פעמינו אל דיונת מרזוגה, הדיונה הגבוהה בסהרה, לחזות בזריחה ממרומי הדיונה. חלקנו עלו על הדיונה ברגל וחלקנו על גמלים כדי לחזות במראה המרהיב. מהדיונות התחלנו בנסיעה ארוכה באזור ספר מדבר סהרה שלרגלי הרי האטלס. בדרך עצרנו כדי לראות את מערכת הפוגרות שהיא שיטה לשאיבה והעברת מים תת-קרקעית. לקראת צהריים הגענו לקריון הטודרה וכפר טודרה שמקבל את מימיו מהרי האטלס. תראו איזה יופי מפה מעל הקניון, קניון טודרה, איזה מפת מדהים. מי שיושב בצד שמאל, אל תדאגו, בחזרה יהיה לכם את המבט. ושוב תראו איפה היה המלח היהודי שעכשיו הוא שר עליו את השיר מעבר. כמו בכל מקום במרוקו, גם כאן הרבה ציידי תיירים.
מטעי הדקלים הגדולים שבקניון הטודרה. הליכה בתוך הקניון הגדול שחצוב בסלע. יש גם משוגעים שעושים סנפלינג על קירות הקניון. מקניון הטודרה המשכנו בנסיעתנו לעבר עמק הדדס. גם חסידות קבעו כאן את משכנם על ראש המסגד. קניון הדדס מצטיין בתצורות סלע מיוחדות. מהקניון המשכנו בנסיעה ארוכה למלוננו בעיר הסרטים וורזאזאת. מלון אוסקר שבו התאכסנו כולו מבוסס על סרטי הוליווד. השכמנו בבוקר לסיפורים של כוכבי הוליווד שסופרו בכל פינות המלון. כמה מהתפאורות שנשארו לאחר גמר הסרטים באזור. יצאנו לדרך בדרך 1000 הקסבות. עצרנו לביקור בקסבה המפורסמת מכולן, אית אל חידו, שלא מעט סרטים הוסרטו בה. הליכה בתוככי הקסבה. מבט על האזור ממרומי הקסבה. מהקסבות יצאנו בנסיעה ארוכה והררית דרך הרי האטלס הגבוה. לקראת ערב, לאחר נסיעה ארוכה, הגענו אל העיר מרקש. עם בוקר יצאנו לטיול ג'יפים בכפרים ובנופים שבמורדות הרי האטלס הגבוה.
הראשון שביקרנו בו היה כפר אגוטים, שם למדנו איך מכינים תה לפי כל הכללים. כמה מילדי הכפר. משם המשכנו בדרכי עפר בינות שדות וגדרות אבן. בדרך עצרנו ליד כפר מולה איברהים, שנראה ככפר יחסית מפותח. לקראת צהריים הגענו לכפר אסני. בכפר יצאנו לסיור בכפר, רכובים על פרדות. בקצה הכפר עצרנו לתצפית על הכפר וחזרנו לארוחת צהריים כפרית. תמונה קבוצתית בכפר. לקראת ערב חזרנו למרקש ויצאנו לטעום קצת מהעיר ברחבת השוק הגדול. השוק לצערנו היה ריק יחסית בגלל חודש הרמדאן, ועדיין הפעילות בו הייתה רבה מאוד. את היום העשירי בטיול פתחנו בביקור במוזיאום של שושלת הסעידיאנית שמשלה במרוקו במאות ה-16 וה-17 לספירה. קברי מלכי השושלת והמבנה המרהיב שנבנה לכבודם. המשכנו בטיולנו לבית טבע שבו מכרו לנו מיני תרופות ופסמים טבעיים. היעד הבא שלנו במרקש היה ארמון הבהייה, שנבנה בסוף המאה ה-19 ומצטיין ביופיו. ארוחת צהריים אכלנו במסעדה במלח שבעיר העתיקה. לאחר הארוחה חזרנו לשוק ג'מאל פנה והחנויות שלידו להשלמת הקניות והמציאות.
מסגד הקוטוביה שנמצא בקצה השוק. בערב השתתפנו במופע תיירותי של פולקלור ואוכל מרוקני. את היום האחרון בטיול פתחנו בסיור ברובע היהודי. חצר הכניסה לבית הכנסת של מגורשי ספרד שנבנה במאה ה-15. פנים בית הכנסת. בתוך בית הכנסת חלק מהמשתתפים נשאו תפילת קדיש. מבית הכנסת ולאחר הפסקה קלה וסיכום הטיול נסענו חזרה לקזבלנקה ומשם טסנו חזרה לארץ. לסיכום, היה זה טיול מרתק בו היו שזורים עבר היסטורי של מרוקו עם הווה, היסטוריה יהודית עם חדשה ונופי טבע יפהפיים. תודה לגבי זוהר המדריך על ההסברים המעניינים. נתראה בטיולים הבאים.